לכולן, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי של מה לבשתי השבוע. האמת שהרבה זמן לא יצא לי לצלם את הסרטון הזה, מהסיבה הפשוטה שלא לבשתי כלום. כאילו לבשתי, אבל שום דבר מעניין. עבודה, בית, עבודה, בית. ועכשיו כשיש לי קצת יותר זמן פנוי ואני מתלבשת קצת יותר כמו שאני אוהבת, זה הזמן להתחיל את הסרטון. אז היום הלוק הראשון, לבשתי גופיית סבא לבנה. אני מתה על גופיות סבא. הקיץ הזה אתם תראו אותי באמת הרבה עם גופיות סבא, גופיית סבא לבנה ובכלל בכל מיני צבעים. שמתי את השרשרת יהלום הפשוטה שהרבה זמן לא שמתי אותה, לא ענדתי אותה, אז די התגעגעתי אליה, וזה פשוט ויפה. ושילבתי את זה עם מכנסי ברמודה מזרה בצבע בז' וחבורה של גוצ'י. המכנסיים זה ממש מציאה. קניתי את זה שנה שעברה האמת, לפני שזה נכנס לאופנה כמו שזה הקיץ, ואני מקבלת אין ספור שאלות מאיפה המכנסיים, מאיפה המכנסיים, מאיפה המכנסיים, כי האמת בזרה העונה כאילו ראיתי שהיה להם באתר דברים בסגנון, אבל בחנות עצמה לא ראיתי יותר מדי מכנסיים בסגנון, וזה ממש כאילו הצבע המושלם, הגזרה המושלמת. אז אני ממש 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 מרוצה שקניתי אותו, וקניתי אותו גג ב-100 שקל, אז גם המחיר. שילבתי את זה עם הקפקפים האלה מאלדו שגם קניתי, נראה לי בסניף אאוטלט או באיזשהו סייל, אני כבר לא זוכרת, בצבע שחור, ככה שזה מתאים לחגורה. ובואו נראה את הלוק במראה. הוספתי את התיק של קואוץ' שגם אני לא מפסיקה לחרוש עליו, יש פריטים בכל עונה שאתם תראו אותי עם הפריטים האלה הכי הרבה. כן, עכשיו זה עתיק לגמרי, והקפקפים החומות שאתם יכולות לראות באוטפיטים 40 הבאים הרבה בוודאות, כי אני חורשת על הקפקפים האלה, אבל נגיע לזה. אז זה הלוק, אני ממש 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 אוהבת את מה שיצא, וזהו, אנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. טוב, יש לי דקה על השעון להראות לכם את הלוק של היום שהוא מושלם, ואני חייבת לצאת וכבר קצת נהיה חשוך, אז אני מתנצלת אם התאורה לא טובה. טוטל לוק לבן, מכנסיים מזרה, חולצה גם מזרה, והבלייזר שכבר חיכיתי לשים אותו מ-H&M. נראה ככה, כמובן עם הקפקפים שאני חורשת להן על הצורה. התיק שאני שמה זה התיק הבז' של פורלה. נראה ככה. טוב, אז האמת בדיוק סיימתי לצלם לכם סרטון, ואני וטל יוצאים עכשיו, וכמובן שאני רוצה להראות לכם מה אני לובשת. אז לבשתי פה גופיית סבא בצבע ירוק פיסטוק כזה, שעלתה לי סך הכל 20 שקלים בגונג. אני כל כך מתבאסת שלא היו עוד צבעים, כי הגזרה שלה פשוט מושלמת. שילבתי את זה עם מכנסון מ-H&M שקניתי לפני כמה שנים טובות, והוא רלוונטי יותר מתמיד, הוא מבת פשטן שאנחנו רואות עכשיו בכל מקום, ובאמת זה מכנס שלא יוצא מהאופנה, אז ככה שילבתי את זה ביחד. בנעליים שמתי קפקפים חדשות שקניתי בשוק מקומי, והם עלו לי סך הכל 40 שקלים, אז שווה כל שקל. כן, וזה הלוק הסופי, אני מתנצלת על הבלגן מאחורה. כן, זה הלוק, אני כל כך אוהבת את הלוק הזה, הוא כל כך פשוט ואני אפה עליו. אפשר לראות שבאמת שילבתי ככה שני שרשראות זהב, השרשראות האלה משני יעקובי, שהיא מעצבת תכשיטים. כן, וזהו, אני מקווה שאהבתם כמוני את הלוק הזה, ואנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. אהובות שלי, אז אני רוצה להראות לכם את הלוק של היום. קודם כל, כן, אפשר לראות שאני חורשת על הגופיות בסגנון, למרות שנראה לי טיפה התקפצה בכביסה או משהו, וכאילו היא עולה לי, אבל לא נורא. טוב, שמתם לב שאני חורשת על גופיות סבא כאלה צמודות בכל מיני צבעים, באמת קניתי מלא לקיץ ואני מתה על זה. שילבתי את זה עם המכנסונים שקניתי בפולנדבר בצבע לבן, חגורה חומה מאסוס ותיק של קואוץ'. אני רוצה להראות לכם גם את העגילים שאני עונדת, עגילים עם פנינה
בצורה טבעית כזה, שאני מתה על זה, דיברנו על זה גם בסרטון טרנדים, אז אני אישית מתה על הטרנד הזה, מתה על הגילים האלה, הם כל כך מוסיפים בעיניי ללוק, וגם על הצמיד פה יש לי פנינה, אז זה כזה משתלב, ובואו אני אראה לכם את הלוק במראה. אז זה הלוק הסופי, שמתי סנדלים שחורות, אני מאוד מאוד אוהבת את מה שיצא פה. חייבת לקנות תיק בצבע בז' אבל גדול, כאילו בגודל בינוני יותר, נכון? לא גדול, כי הגדול יש לי של מייקל קורס והוא גדול מדי, והבז' שלי של פורלה קטן מדי, אז אני צריכה לקנות משהו בצבע בז'י כזה שיותר ישתלב, כי קצת מציק לי שזה חום יותר עם גוון מן בורדו, וזה חום אחר, ואז כזה זה פחות משתלב, אבל אין לי תיק אחר לשים, אז זה מה יש, וזהו, אנחנו ניפגש בלוק הבא, ביי אוש. חזרתי לכן עם לוק נוסף, אני כבר לא זוכרת איזה לוק זה במספר, אבל אני אראה לכן מה לבשתי. קודם כל, גופיה מרנואר מהחליפה שהראיתי לכן, בעול האחרון, אם אתם זוכרות, אמרתי שלא חייב לשים את זה כחליפה, ואני חושבת שזה יהיה יפה עם ג'ינס בויפרנד. שימו לב איך שילבתי את זה היום. עם ג'ינס בויפרנד. הג'ינס כמובן של פול אנד בר עם הגומי שאני מתה עליו. יש פה שתי שרשראות, עשיתי ציפורניים, תראו איזה יפה. שתי שרשראות, השרשרת הזו כפולה, והאמת שזה הגיע ביחד בסט. אז אני ממש ממש אוהבת אותן. ואני אראה לכן את הלוק במראה. טוב, אז זה הלוק, אני מצטערת על הבלגן מאחורה. אני מודה שכבר קצת לא נעים לי, אבל אני עוד פעם עם הכפכפים החומות האלה. תקשיבו, זה פשוט מתאים להכל, מה אני אעשה? אז כאילו, אני מתמסת לשים משהו אחר. אבל כן, זהו, זה הלוק. מקווה שאהבתם, ואנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. טוב, אז נראה לי שזה יהיה הלוק האחרון לסרטון הזה. טוב, קודם כל, אתן שמות לב שבאמת התחלתי לשים את כל התכשיטים שקניתי. אני בדרך כלל עם תכשיטים קבועים, עם השרשרת שטר קנה לי, ועם יש לי יהלום קטן כזה, והחלטתי שצריך גם לנצל את הדברים היותר מיוחדים טיפה, שהם נורא נורא מוסיפים לכל הלוק. אתם תראו גם עכשיו שהלוק שאני לובשת מאוד מאוד פשוט. אז קודם כל לבשתי גופיה לבנה שקניתי בגונג, ממש ממש מוצלחת, הבת שלה גם ממש מוצלח ומחמיא. חייבת למצוא טופ סטרפלס, חזיית סטרפלס לגופיות האלה, כי אני פה עם גוזייה שבמקרה מתאימה לכתפיות, אבל אני לא אוהבת שרואים את הכתפיות בכלל, זה הדבר השנוא עליי בערך. חייבת למצוא חזיית סטרפלס טובה, אז אם יש לכם המלצה אני ממש אשמח. וחשוב לי שבחולצות צמודות לא ממש יראו את הפס של החזייה, זה למה אני מתקשה למצוא, וזה צריך כאילו להיות ממש צמוד. שילבתי את זה עם המכנס בד פשטן של H&M שקניתי לפני כל כך הרבה שנים, ועכשיו אני מוצאת את עצמי חורשת עליהם, כי קודם כל הוא קליל, בימים חמים כאלה זה הכי כיף בעולם שהוא קליל וכיפי ולא חם איתו. ושילבתי פה את התיק של פורלה הירוק, שהאמת מלא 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 זמן לא שמתי את התיק הזה, אז ככה התגעגעתי אליו ושילבתי אותו. סוף סוף אני לא עם הכפכפים החומות, למרות שהייתי מאוד קרובה מלשים אותם שוב, אבל החלטתי לפתוח את הארון להיזכר מה עוד יש לי, ובאמת נזכרתי שיש לי את הסנדלים הלבנות האלה של The Greek Sandals שקניתי שנה שעברה. אז אמרתי שזה ממש ממש חמוד ומוסיף ללוק, אני מתה על הסגנון הזה. האוטפיט הוא ממש ממש רגוע, והתיק הירוק הזה לגמרי נותן פה איזה זריקת צבע, הופך את הלוק ליותר מעניין, אז תשתדלו באמת לעשות את זה גם, אני חושבת שזה ממש משדרג. וזהו, מקווה שאהבתן. אז כמו שאמרתי, זה יהיה הלוק האחרון לסרטון הזה. אני ממש מחכה לשמוע שתכתבו לי למטה איזה לוק הכי אהבתן, אז תרשמו לי בתגובות. וכמובן, מי שככה לא רשומה עדיין לערוץ, אני יותר משמח שתירשמו ותפרגנו לי, נגדיל ככה את הקהילה שלנו. לא לשכוח להשאיר לייק לסרטון, לעזור לי לקדם אותו, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אני אוהבת אתכן, ביי ביי.